ראית בהרבה מנהרות מתחת לציר פילדלפי? 20, 30. וואו. היינו קוראים לעצמנו פלאן. גם כוחות אחרים היו מסתכלים עלינו והיו אומרים, אתם לא נורמלים, כאילו שאתם נכנסים לשם. נכנס עם אקדח ופנס, מאוד לח, הכל חול דביק כזה שנכנס לכל זה חושך אמיתי. אם אתה בחוד, בקצה השני זה מצרים ומישהו יכול לבוא. היינו משתמשים בדברים שהמחבלים השאירו בתוך המנהרות. מושכים בחבל חצי חבית כזאת שמניחים בשק חומר נפץ, יוצאים החוצה ומפוצצים. פילדלפי הייתה פלנטה אחרת לגמרי. רפיחים היו מחבלים שונים ממה שראינו בכלל הגזרה. למה? האופן שבו הם נלחמו איתנו בטווחים ממש קצרים, רצים עם ה-RPGים לכיוון שלנו. היינו עושים הימורים מי החייל שיעלה לעמדה ויחטוף את הנ"ט. כל מבצע מצטלמים לפני, אם יקרה משהו, שתהיה לנו תמונה אחרונה. יש שתי דברים שיכולים לעזור לך. זה, אתה רואה את זה? זה וזה, חביבי. אבל לשאלתך, אם הסיפור של ציר פילדלפי מסופר, התשובה היא בטח שלא. כי מי שלא היה שם, הוא לא יבין מה זה ציר פילדלפי. ב-13 במאי 2004 נכנסתי עם הצלם ברקאי וולפסון לציר פילדלפי בדרך למוצב תרמית ברפיח. זה קרה כששני נגמשים התפוצצו יום אחרי יום ברצועה מפגיעת RPG, ו11 לוחמים נהרגו. האינתיפאדה השנייה הכתה כבר 4 שנים ברציפות, ובישראל ספרו כ1,000 הרוגים. בדרך לזירת פיצוץ הנגמש ליד רפיח, ידענו שהמראות יהיו לא קלים, אבל לא תיארנו לעצמנו כמה המציאות יכולה להיות מטורפת. חניכי קורס מ"כים קראו שם על 4 באישור קו על ציר פילדלפי, בניסיון למצוא את שרידי גופות חבריהם שהתפוצצו בנגמש ולהביאם לקבר ישראל. החיילים סרבו לשים כפפות מנתחים כדי שיוכלו להרגיש טוב יותר את מה שמצאו בחול. הצילום של ברקאי הפך לימים לאחד הצילומים האיקונים של האינתיפאדה השנייה והתפרסם בכל העולם. יש מי שטוענים כי ההשפעה של הצילום על דעת הקהל בישראל הייתה כל כך גדולה שהוא הוביל לתמיכה ציבורית גורפת בהתנתקות מעזה. 20 שנה אחר כך אני שוב נוסע בציר פילדלפי, והטירוף רק גבר. חשבתי שהזיכרונות המסויטים מהציר הזה כבר מאחוריי. לא השאירו כלום. אבל פילדלפי הארור מסרב להרפות. איזה הרס וחורבן. אומרים שהדרך הטובה ביותר להתמודד עם טראומה היא לחזור למקום שבו היא קרתה. פילדלפי הוא הגראונד זירו של הטראומה. כאן זרם בלי הפסקה נשק ממצרים לצבא חמאס למרות השלום עם ישראל. Nobody knows exactly. Nobody knows the facts. Nobody knows the truth. ולכאן בדיוק מתנקז שוב ושוב חיבור של אינטרסים, מיליארדי דולרים ואמונה דתית, שפעם אחר פעם מבהיר את הכל. והציר הזה הוא שונה מכל יתר הצירים. הוא מרכזי, הוא קובע את כל העתיד. איך לא סגרנו את הבעיה הזאת לפני 20 שנה? תמיד היינו מאוד רגישים עם המצרים, לא לפגוע בהם. יש כאן סודות גדולים ביותר. מי שרוצה לדעת איך קרה 7 באוקטובר, שישמע את הסיפור של פילדלפי. בשנות ה-70 הייתי ילד קטן ומדינת ישראל הרגישה עצומה. בחופשים היינו נוסעים מכפר סבא לחופי צפון סיני. הדרך שנמשכה פחות משעתיים עברה בתוך הרצועה. אמא ואבא שלי לא פחדו לנסוע עם 3 ילדים קטנים בתוך עזה וח'אן יונס. חצינו את הדרך בין הרצועה לסיני בלי להרגיש. ההרגשה הייתה שהכל בטוח ושלנו. זו הייתה רק אשליה. אני זוכר פקקי תנועה מתל אביב עד עזה. כל כביש 4, פקק אחד של פז'ו. אתה יודע למה? כי הגיר היה ידני, אז יכולת לקחת 2 נוסעים לידך ו3 מאחורה. וזה אפשר לעשות כסף פשוט. עד כדי כך שבערבית הם לקחו את המילה פז'ו והפכו אותה לפועל. זאת אומרת, הוא היה אומר לך, בג'נה תל אביב. אנחנו פועלים כל הזמן להשגת מטרותינו. הניצחון הזה מחייב כניסה לרפיח וחיסול גדודי הטרור שם. זה יקרה, יש תאריך. שאלת כיבוש רפיח. ראש הממשלה נתניהו מקפיד להבטיח
ממשיכים בכל הכוח לרפיח. They go into Rafah. I'm not supplying the weapons that have been used to deal with Rafah. אחרי חודשים של הצהרות והבטחות, צה"ל מתחיל בפינוי תושבים מרפיח. טוב למעבר רפיח! אני פה בתוככי רפיח. ההחזקה שלנו בציר פילדלפי ובמעבר רפיח הם חיוניים להמשך. נוסעים לציר פילדלפי, לרפיח. ממש מלחיץ להיכנס עכשיו לרפיח. ממש. אני מת מפחד. אם אני רוצה לעשות סדרה על ציר פילדלפי, אני חייב להיכנס לציר פילדלפי, אין ברירה, לא? ציר פילדלפי נוצר ב-1982 בעקבות הסכם השלום בין ישראל למצרים, שנחתם אחרי שהנשיא המצרי אנואר סאדאת הפתיע ונחת בארץ. מצרים וישראל נלחמו עד אז 5 מלחמות. בשתיים מהן צה"ל כבש את עזה וסיני והביס את הצבא המצרי. בפעם הראשונה במבצע קדש ב-1956 ובפעם השנייה במלחמת ששת הימים ב-1967. בסך הכל, במלחמות בין צה"ל לצבא המצרי נהרגו כ-3,500 ישראלים ועשרות אלפי מצרים. במסגרת הסכם השלום התחייבה ישראל לסגת מכל סיני ולפרק את כל היישובים היהודים שבנתה, בתמורה לשלום ולהכרה מצרית בקיומה. למרות שדרש לקבל מישראל את כל השטח שכבשה ממצרים במלחמת ששת הימים, על רצועת עזה סאדאת התעקש לוותר, וראש הממשלה מנחם בגין שמח לקבל. הרצועה נשארה בשליטה ישראלית. דבר ראשון שעשה אנואר סאדאת בחוכמה ובפיקחות רבה, הוא התנערות מרצועת עזה. אנחנו לא זקוקים לרצועת עזה. עזה זה מחנות פליטים. זה לא משהו שיוסיף איזושהי יוקרה למצרים. בגין לא רצה לוותר על עזה. כשאני הייתי מפקד רצועת עזה, אני אומר לו, אדוני ראש הממשלה, עזה זה פצצה אטומית דמוגרפית, לא נצא ממנה. לא יהיה סיכוי פה לאף יישוב. כל היישובים פה יצטרכו להתפנות. אז הוא הסתכל עליי ואמר, עזה אינה חבל בחבלי ארץ ישראל. אדוני ראש הממשלה, בבקשה להתחיל אני מבקשת ממנו להתפטר לפני שהכנסת תאשר את הסכם... חברת הכנסת גולה כהן, אני מבקש להפסיק. אדוני היושב ראש, יש לי בקשה אליו, יואיל להגן עליי בפני הגברת גאולה כהן. אני מבקשת, אדוני היושב ראש, להגן על ארץ ישראל מפני ראש הממשלה. זה איננו. העניין של הרצועה היה אולי מבחינתו של מנחם בגין איזשהו גורם מאזן, מרגיע, משקיט. לא שכחנו את שתי גדות לירדן, זו שלנו, זאת גם כן. הנה אנחנו מקבלים בתמורה את הרצועה. Let's have a handshake before we move. Congratulations. So proud of both of you. I still remember Israeli TV with the Egyptian TV in one broadcast together. نحييكم من تلفزيون جمهورية مصر العربية ونقدم لحضراتكم هذه الليلة بالاشتراك مع التلفزيون الإسرائيلي برنامجا خاصا عن السلام وتؤديها المطربة يردينا أرازي بمصاحبة فرقتها. Wow, it's a historical change in the Middle East. בשנת 1981 נרצח סאדאת במצעד צבאי בקהיר. הרוצחים היו חברים בארגון אסלאמיסטי שהתנגדו להסכם השלום עם ישראל. חוסני מובארק, שהיה סגנו של סאדאת ונפצע בהתנגשות, מונה לנשיא מצרים. למרות הרצח, ישראל המשיכה ביישום הסכם השלום כמתוכנן. עד אפריל 1982 פונו כל היישובים הישראלים וצה"ל נסוג מסיני. הגבול החדש נקבע על סמך תוואי גבול מ-1906 בין העות'מאנים לבריטים. רפיח חולקה לשניים, וציר פילדלפי הפך לגבול בין עזה הישראלית לסיני המצרית. פילדלפי הוא השם שניתן לציר באקראי במפת הקוד הצה"לית. אני הייתי חלק מקביעת הגבול בין ישראל ומצרים. הגנרל המצרי הגיע איתי לרפיח. הוא אמר, שגב, הגבול יחצה את העיר וכל מה שבצדדים תהרסו. וישראל הציעה למצרים לקחת את כל רפיח, אין שום קדושה בהסכם בין הבריטים לטורקים,
המצרים אמרו, לא סנטי אלקו ולא סנטי אילנה, לא סנטימטר לכם ולא סנטימטר לנו, ולכן הרסו 4 קילומטר אורך של מחנה פליטים על 70 מטר רוחב, זה מאות בתים. ביקשנו מחייל צה"ל לאפשר לגברת הזאת להתקרב ולדבר עם אחותה בצד המצרי. הוא נענה. החיילים המצרים צעקו לעברנו בעברית, לא, לא, וגירשו את הנשים. סיפורים רבים נשמעים ברפיח, בעלים אינם יכולים להתקרב לגדר הגבול כדי לראות את נשיהם וילדיהם. אני זוכר שנסעתי שם עם הג'יפ שלי כמ"פ בציר פילדלפי. במקומות מסוים הגדר עולה על הקיר של הבית ועל הגג של הבית ויורדת על הקיר מהצד השני, וככה פשוט רפיח המצרית והעזתית חצויות. יש משפחות שזאת חמולה משני צידי הגדר, וברגע שאנחנו מקשים עליהם, אז מתחילים להתחפר מתחת לקרקע. הקרבה לגבול יוצרת פיתוי של הברחות, ואסור להם, לתושבי רפיח, לעמוד בפיתוי. ויש מספר חמולות ברפיח שהתפרנסו ועשו הרבה מאוד כסף מהברחות. זרעים, פירות, ירקות, סיגריות, חשיש, קלות בסמלת קלה שהוברחו במנהרות, הכל הוברח לרצועת עזה. הם היו לוקחים מאוורר ביתי, מפרקים את הרשת, משאירים רק את הלהבים, ועם זה מתחילים לאט לאט לחפור אנשים האחרונים בשרשרת המזון האנושית. פשוט אנשים מסכנים שתמורת גרושים, בעל המנהרה השאיר אותם שבוע מתחת לאדמה, לא הרשה להם לצאת, חלקם היו נקברים מתחת לאדמה כי זה היה קורס. אז אתה אומר בעצם שמנהרות היו מהרגע שרפיח חולקה לשניים? חד משמעית. כבר משנות ה-80? חד משמעית, כבר אז התחילו לחפור מנהרות, כי צריך להמשיך להתפרנס. כל העצים פה נשרפו, וזה הילום שפרצו אליה. וואלה. ולקחו מפה שוקולדים. נעמוד פה ליד זה, אנחנו לא נכנסים. אתם חמאס הנטינג קלאב? צדתם הרבה חמאסניקים? כמה שאפשר, כמה שיותר יותר טוב. כן, מי את? אני הדודה של האוגדה. מה קרה? אנחנו רגעים כמה אירועים בהתאבות של נ"טים ופצמ"רים בגזרה, אז למען זה שנשאר בחיים עדיף שניכנס ביום אחר. אין מה לעשות. אנחנו ניכנס ביום אחר. טוב. אולי שיכניסו אותנו קצת להתחלה של ציר פילדלפי. אין סיכוי? זה בעיה, זה בעיה. אל תדאג, תבוא ביום אחר, ניקח אותך... אני מודאג, רציתי כבר שזה יהיה מאחוריי מרוב שהייתי בסטרס. אני מתנצלת. צה"ל הרחיב ביממה האחרונה את פעילותו ברפיח, ואתמול אחרי הצהריים גבתה המלחמה את חייהם של 3 לוחמי גדוד 50 בחטיבת הנחל. צה"ל מודיע על השתתפות מבצעית מלאה בציר פילדלפי. בזה אחר זה הובאו אתמול למנוחות 4 לוחמי סיירת גבעתי שנפלו שלשום בפיצוץ מבנה ממולכד ברפיח. 12 לוחמים נפלו ב3 תקריות קשות ברצועה. חטיבת רפיח הוכרעה. חוזה השלום ממצרים לא הסתכם רק בהחזרת כל סיני. בגין התחייב גם להעניק אוטונומיה שלטונית לערבים בעזה וביהודה ושומרון. ישראל לא התייחסה להתחייבותה ברצינות והמשיכה לבנות יישובים יהודים ברצועה. העזתים לעומת זאת, מרביתם פליטים שהגיעו לרצועה בעקבות מלחמת העצמאות, דווקא האמינו ליהודים וראו בהבטחה לאוטונומיה צעד ראשון בדרך להקמת מדינה פלסטינית עצמאית. חלק מהעזתים אפילו קיבלו נשקים מישראל, הם היו משתפי פעולה ידועים ומוכרים, והחזיקו את הממשל בעזה שעבד בשיתוף פעולה איתנו. היציאה של עזתים מישראל הייתה במספרים פנומנליים. רוב הפרנסה הייתה מישראל, נבנה שם בעצם רובד חדש של עשירים, סוחרים,
מאות אלפי עזתים, לדעתי סדר גודל של 250,000 עבדו בישראל. מדברים, עושים שלום. אנחנו בתור חיילים צעירים, היו תמיד מבטים של בנות, הסתכלו עלינו, אנחנו הסתכלנו עליהם. היה סך הכל אווירה, לא אגיד, לא חגיגה, כן, אבל בהחלט אווירה של חיים ביחד. העזתים לקחו את הפרק הזה שעוסק באוטונומיה. ברצינות. הארגונים, הפת"ח, החזית העממית, בנו את עצמם לקראת אוטונומיה. לאורך גדר הגבול בין מצרים לישראל מסיירים חיילי צה"ל בדריכות רבה. לסגור גבול הרמטי אי אפשר, אפילו את חורמת ברלין לא סגרו הרמטי. סך הכל אני חושב שהגבול פה סגור טוב. התחושה שישראל שולטת במצב בעזה הייתה רק אשליה. הפיגועים נגד ישראלים ברצועה לא פסקו. מי שביצעו אותם היו בעיקר אנשי פת"ח בנשק שהוברח על ידי בדואים ממצרים דרך צפון סיני. בשני העשורים הראשונים לשליטת צה"ל נרצחו ברצועת עזה 38 ישראלים. בפעם האחרונה, אתה זוכר מה קרה שהתכוונו להיכנס לפילדלפי קשלס? נהרג קצין בפעם שעברה, אז עיכבו לנו את הכניסה, והנה עכשיו אנחנו שוב, חצי שנה אחרי. קדמתי ממש בתחקיר על המקום, וגיליתי הרבה דברים מעניינים. למה חיכו רק עד עכשיו, עד שיהיה את הפיצוץ הענק הזה של ה7 באוקטובר, כדי להתחיל לטפל בבעיה הזאת שנקראת ציר פילדלפי? למה רק עכשיו ישראל התחילה להתעסק בזה? איך נתנו ככה לחמאס להתעצם? אתם עשיתם טעות. בואו לא נחשוב על מה עושים עם הפלסטינים. אז אתם גדלתם את הבעיה הזאת. לא נכון לבחון בעיה ערבית בראש אשכנזי. זה פצצה מתקתקת. החמאס הרי הוא יצור שלנו. אנחנו יצרנו כוח מנגד לפתח. אבל החמאס נהיה קיצוני יותר מהפתח ומכולם. השייח יאסין רשם עמותה לעזרה סוציאלית. לא היה להם בכלל אז מה שנקרא זרוע צבאית. מי שאישר לו להקים את זה, זה המושל הצבאי ברצועת עזה. והם פעלו קודם כל ברמה החברתית, אם זה מתן צדקה ותרומות ומזון לנזקקים, בבניית מקומות לימוד דת, שריעה. הם תקפו מועדוני סנוקר או מקומות שהם הוגדרו כמחללי האסלאם. שייח אחמד יאסין הוא בעצם היה נציג האחים המוסלמים ברצועת עזה. וחמאס השתמשו בנרטיב הדתי להעמיק את אחיזתם בחברה הפלסטינית, בעיקר בדור הצעיר. שייח אחמד יאסין התחיל אז לאסוף נשק. כשהאינתיפאדה הראשונה פרצה זו הייתה הפתעה. לא הבנו מה הערבים רוצים ואיך הם בכלל מעיזים להתפרע. הייתי חניך בקורס מפקדים בתותחנים. בשבתות היינו מוקפצים לרפיח. הסתובבנו שם בסמטאות של מחנה הפליטים עם גומתה על הראש ועלה ביד. המפקדים אמרו שהערבים לא מתעסקים עם מי שנראה קשוח, אז סחבתי את הציוד של כולם. היינו מוציאים אנשים מהבתים כדי שימחקו גרפיטי של דגלי פלסטין שציירו ברחובות. פתאום מאות מתפרעים מולך, רצים אליך בטירוף, זורקים אבנים ומקללים את אמא שלך. בלב שאלתי את עצמי אם לראות בהם או לא. על ציר פילדלפי בין רפיח העזתית למצרית חנתה משאית של שקם. הייתה בזה מעט נחמה. שפיות בתוך הטירוף. אני הייתי אחד מהילדים של האינתיפאדה הראשונה שזרקו אבנים. אף אחד לא גייס אותי לזרוק אבנים. רפיח, אפשר להגיד שזה היה מוקד מאוד משמעותי מבחינת הפרות סדר, במיוחד במחנה הפליטים שבורה. שם היו קיצוניים מאוד והיו מאוד מאוד אלימים. נגיד, אתה עובר בצמתה, זורקים עליך איזה מקרר או מכונת כביסה או משהו כבד. אני זוכר אותנו נמצאים עם כדורים חיים שאי אפשר להשתמש בהם וקצת בורחים מההמונים. אירוע סוריאליסטי לחלוטין. רוב, ג'ה בקרש. יש קרש. יש, תוריד את זה, אחרי זה תלך להביא את הילדים שלך. לא. אחרי זה. תגלה פחד, תקבל עוצמה, תגלה עוצמה, תקבל חשש ופחד. כן, זה החוק. זה ברור, לא?
ולכן שמחנו יותר על הכושר הגופני, היכולת להסתער לתוך המון, ללכוד אדם בולט שמסית, ובזה לייצר מצב של רתיעה ופחד. הם בטנקים, בג'יפים, ואנחנו עם אבנים. מה, הייתם רצים פשוט? שולח את החיילים להסתער בריצה? למה שולח? מוביל אותם. מוביל אותם. אני לא יודע לשלוח, אני יודע ללכת קדימה. כשאתה רואה ילדים זורקים אבנים, אתה מתחיל לראות דגל פלסטין, אז זה כובש אותך בתור ילד. זה נכנס אליך. השם חמאס הומצא בתחילת האינתיפאדה הראשונה. אחמד יאסין זיהה מהר מאוד את ההזדמנות, ומאז הם לאט לאט צברו כוח, בנו את עצמם, והפכו להיות יותר ויותר דומיננטים. היום, אני אגיד משהו הזוי, אנחנו אולי קצת מתגעגעים לחמאס של אז, שהוא היה ממש בחיתוליו. אותה מפלצת שגדלה לנו מול העיניים, החלה כבר בימים ההם. יאללה, פה. ופה? לקחתי אקסטרה שמאל, אה? רק קטן עליך, אני מקווה שהוא ישמור עליך באמת. ישמור, זה טוב שיהיה צמוד, אחי, שהקרמי פה ישב טוב. קח, יש לי קסדה אחרת בשבילך, קח את זה. בעל הכובע, אחי. יאללה, מוכנים להיכנס לציר פילדלפי. יאללה, זה קורה. הנה זה קורה. פעם אחרונה שנכנסתי, זה היה לפני 20 שנה. סגירת מעגל. אולי זה ירפא גם את הפוסט-טראומה מהמקום הזה. מי יודע, אומרים שכן. אם אתה חוזר לאותו מקום, אז הכל מסתדר. זהו, נכנסים? כן. נכנסים? מה עכשיו, פילדלפי? זה עכשיו הציר פילדלפי. יאללה. אני לא זוכר תקופה מטורפת כמו התקופה בציר פילדלפי. האווירה הייתה אווירה של שלום. אבל טעינו. דווקא להיכנס למנהרה לא הרגיש כזה מסוכן, יחסית למה שקורה בחוץ. שליש מהצוות נעלם.